אחד נראה כאילו משלים בכל מיני נקודות קטנות את מה שנאמר כאן. כמו בכל עבודת השם, צריך לעשות הבדלה במה שמתרחש מבחינה רוחנית, מבחינה אלוקית, ברגעים מסוימים, כמו למשל בימים טובים, שבתות או בכל מצוות. ואחר כך צריך להבין, להבדיל בין זה לבין מה שאנחנו עושים. הדרכה של התורה, מה אנחנו עושים, כמו בראש השנה, יש לנו בעצם שתי מצוות, מצוות השופר, מצוות מלכויות, זיכרון השופרות, מצוות התפילה. המצוות האלה הם בעצם באו לאפשר לנו לקלוט ולהיות כלי כיבוי למה שמתרחש באמת בשמיים ובימים מסוימים, במצוות מסוימות. וחז"ל אומרים שראש השנה הוא יום בריאת העולם, היום הארת עולם. ופירוש הדבר שבימים הנוראים מאירה בעולם ההתחלה של הבריאה. וכאילו אנחנו נכנסים ל2-3 דקות הראשונות של העולם, כביכול. הנקודה היא שהעולם נברא מתוך שעלה ברצונה לברוא את העולמות. כלומר, שהעולם נברא מתוך, בעשרה מאמרות נברא העולם. עשרה מאמרות שנברא בהם העולם, זאת אומרת, המגמות האלוקיות שבראו את העולם. זאת אומרת שהנקודת הראשית של הבריאה זה היה בעצם החזון, הייעוד האלוקי, הרצון האלוקי שרצה את העולם. חז"ל אומרים שיש בערך 9 מאמרות, אז איפה 10 מאמרות? המאמר הראשון הוא המילה בראשית. זאת אומרת, הגמרא בראשית נמי מאמרו. ובעצם הכוונה היא שיש אולי 9 מגמות פנימיות, כל ויומר זה איזושהי התגלות של איזה רצון, איזה ידיעה, אבל יש המאמר הראשון, שהוא לא מאמר אלא הוא בראשית, הוא בעצם הסוד הגדול, עצת השם, שבגינה נברא העולם, שהמקיבולים כל כך טרחו לעסוק בה, מה עלה ברצונו כשהוא ברא את העולם. מה היה הרצון האלוקי? ובספרים קדושים, או למשל בספר חסידות יושר דברי אמת, מהדורות הראשונים של החסידות, ממש מתארים שבראש השנה העולם, אנחנו לא רואים את זה בעיניים, אבל זה מה שאמרתי לי קודם, זה דבר שמתרחש באמת. העולם בראש השנה חוזר אל שורשו. מה פירוש חוזר אל שורשו? פירושו כפשוטו. דמיינו לעצמכם דמיון שהעולם הוא כמו למשל עץ גדול ורב, רב פירות, רב ענפים, עלים. אנחנו נמצאים אי שם בקצה, בצמרת. ועכשיו, בראש השנה, בסרט בדיוני. בראש השנה תעשו סרט כזה, שפתאום הפירות חוזרים, מתעיינים לתוך העוקץ שבהם יצאו, והענפים הקטנים נכנסים לתוך הענפים העבים,
והענפים העבים מתכנסים אל הגזע, והגזע מתכנס אל השורשים, והשורשים מתכנסים אל הגרעין, הגרעין זה ראש השנה. כלומר, אנחנו נמצאים ב-DNA של העולם, ברגע שהקדוש ברוך הוא אמר ויהי, שהשם רצה את העולם. ולכן יש לנו מסוגלות ביום הזה, יש לנו מסוגלות ביום הזה לשמוע את הרצון האלוקי שרצה את העולם. לשמוע את החזון, את הייעוד המשגב של המציאות. לכן כתוב בתיקוני הזוהר, ואומר לאלוהים, יהי אור דר ראש השנה. כלומר, מעבר לזה שזה באור אלוקים יהי אור. אור זה גילוי. יש המון אור ביום הזה. אור שיותר גבוה מכל הימים בשנה, מכיוון שחושך פירושו שאני נמצא במקום, אני לא יודע מהו, אני נמצא בשטח בלילה, אני לא יודע אם יש לי אם אני בשטח הררי או מישורי, אם אני בשטח מלא צמחייה או שטח חשוף. ברגע שהאור עולה, אז פתאום אני מבין איפה אני נמצא. אנחנו נמצאים בתוך עולם, ואנחנו לא יודעים מהו, מי הוא, לאן הוא הולך. אנחנו נמצאים בתוך שעון החיים ושעונם, אז בכלל, אנחנו יורדים במקומות מאוד נמוכים, קטנים וקטנוניים, אז בכלל, בכלל, בכלל. ופתאום, חוזרים אל המחשבות האלוקיות שמהן נברא העולם. אל הרצון האלוקי שממנו הכל התחיל. זה אי אפשר לתאר את העוצמה של היום הזה. אמרתי לכם בשבוע שזה כמו, אני מתוקל להודות עם משל קטן של עץ שחוזר לגרעין שלו. המשל האמיתי זה כמו שהעולם יחזור לרגע של המפץ הגדול. וזה לא אלוקים אולי יהיה אור כזה. זאת אומרת, זה מקום מאוד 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 גבוה שבו כאילו כל המגמות של המציאות מתחדדות ביום הזה. מזה בא גם מושג דין. הדין הוא ממש דבר טבעי שעולה מתוך הנקודה הזאת. כי דין פירושו היושר, על לאן כל המציאות הולכת. כמובן שיש את המושג שמתעוררים עליי דינים, יש מושג כזה. כי ברור שאם אני מגיע ליום הזה ואני בא אל המלך בלבוש שק, כמו שכתוב, בעצם פתאום מתחדד הפער. תראה איפה האמת, תראה באיזה מציאות אתה נמצא, תראה איזה נשגה בעולם, לאן הוא מוביל, איזה אחרית, איזה מחשבה עמוקה יצרה את העולם, איזה סוד מוליך את העולם לשלמות. ואיפה אתה נמצא? אתה מתפלא שהוא דברים קטנים, נמוכים, נופל, במקומות קשים. אז זה מעורר דינים. ואז הקדוש ברוך הוא בעצם נותן לעם ישראל את ראש השנה. ופירוש הדבר שהוא, שלא כמו בראש השנה הראשון, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם לבד. בראש השנה הזה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם יחד עם עם ישראל. כלומר, שכל שנה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם מחדש, באמת נגמר מעגל של חיים בטבע, שמבטא את סיומה של השנה, שהוא הסיום של הבריאה של שנת תשע"ב. והקדוש ברוך הוא ברא את העולם מחדש, העולם שיקראו לתשע"ג, שבו יהיה מגמות אלוקיות חדשות, שבו יהיה משהו אחר. והקדוש ברוך הוא בעצם רוצה שנברא את העולם יחד איתו ביחד. שתמניחוני עליכם, שנראה את העולם כממלכה
שיש לה חזון וייעוד. והמלאכה, עיקר המלאכה נעשה, כמו שדיברו כל קודמי, עיקר המלאכה נעשית בתפילה, אם כי כתוב שהיום הזה נקרא יום תרועה. אין לו שום מצווה לפי פשוט התורה. כל היום הזה נקרא יחידה אחת, כמו שרב בלה אמר, גם בין התפילות צריך לנסות להמשיך את העבודה שעושים אותה בתפילה. אבל התפילה שעושה את זה, היא תפילת מלכויות, זיכרונות ושופרות. בעל המאור אומר שבעבר שלוש הברכות האלה היו מתפעלים גם בשחרית וגם במוסף. ורק אחר כך זה היה רק במוסף. זה היה צריך להיות מין תפילות מאומצות שעושים אותן כל הזמן. מלכויות, זיכרונות ושופרות ותפילות מאוד מיוחדות, כי הן שונות. בעוד שתפילה רגילה זו פנייה של האדם להשם, מלכויות, זיכרונות ושופרות אנחנו פונים להשם, אבל תוך כדי התפילה אנחנו כאילו מקשיבים, שהרי עיקר התפילה פה זה בכל ברכה יש פה פתיחה וסיום, אבל לב הברכה זה 10 פסוקים. הפסוקים הללו זה פסוקים, זה כל השם של התורה, כל השם של הנבואה, רוח הקודש של הכתובים, ואתה בעצם מתפלל להשם תוך כדי התפילה, אתה קשוב לפסוקים. 30 פסוקים, שאם אתם תקראו את כל הפסוקים האלה ברצף, יהיה לכם את הציור של העולם הנשגב. העולם על פי פסוקי מלכויות וזיכרונות ושופרות, זה העולם שאנחנו צריכים לצייר בראש השנה. זה עולם שמדבר על מלכות השם ועל קדושת ישראל, שלא ראה אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל, שנשמת ישראל היא טהורה, ישראל היא מרכבה לאותה מלכות. זה עולם שכל כולו זה שערים שנפתחים לקראת מלך הכבוד. זה עולם שיש בו זיכרון, שכל הזיכרונות פירושו, שכל נקודה ונקודה וכל התבל, יש בה את הנוחות האלוקית, משכת למגמה, גם את נוח באהבה זכרת, זה הופך אותנו מיהודים לבני אדם, לבני אדם, לחיות השדה, גם את נוח באהבה זכרת, שכל נחש וכל ציפור, כל תולעת, מקרני רבים עד ביצי כנים, מיערות העד בקצה העולם ועד הערים הגבוהים, בקצה השני של העולם, הכל שייך למגמה הזאת. ושופר שלוקח אותנו את כל המהלך ההיסטורי מהר סיני, אל השופרות ששומעים אותם אצל המלכים, ועד השופר ששומעים אותו בהר הקודש בירושלים. הפסוקים האלה בעצם מציירים את החזון של העולם, והתפקיד שלנו, כמו שאמרו פה, זה פשוט להגיד את התפילה בתוך המון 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 תשומת לב. ובעצם היה יותר יפה אם היינו מתפעלים כל היום, יש כאלה מקומות שמתפעלים כל היום, ונותנים הזדמנות לאנשים להגיד את פסוקי דזמרה לאט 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 לאט, או פרקות קריאת שמע לאט לאט לאט, כי בראש השנה זה מקבל טעם חדש, פתאום אתה רואה שהכל זה מלכות השם, בעצם כל השנה תפילות זה המלכת השם. אבל פעם יש הזדמנות, אחד יצירות חסידות כותב, שאנשים מחפשים את הפיוטים, את השירים המיוחדים של ראש השנה, אבל בעצם צריך להגיד פסוקות הזמורה לאט לאט ביום המלכה של השם, כי הם כבר אומרים את כל הגודל הזה. אחר כך מלכות זיכרונות ושופרות. אז כמו שאמר רב לאה גם בהמשך היום, להגיד תהילים זה מעולה, כי זה משאיר אותך בעולם של דבקות בהשם, שכך נצרכת כשנכנסים, כמו שנאמר פה, למוח של השנה. כדאי אבל להגיד תהילים לאט, עם פירוש,
ככה לפחות שהעיניים ירוצו בפירוש תוך כדי הנראה, כדי שאמת תישאר בעולם של דבקות במשך יום ראש השנה.